בשבוע הבא רותי תחגוג יום הולדת, אבל יובל הבת החליטה להקדים את החגיגה. ארגנתי לה משהו, פיצוי על זה שביום ראשון נהיה תקועים בבית. החלטנו להקדים באמת, ובאנו, וכיף, וים, ומזג אוויר טוב. חוף הים בתל אביב היה מלא היום במבקרים שבאו לנשום אוויר רגע לפני שהסגר ייכנס לתוקף. זה כאילו אנחנו בסגר ומתחיל עוד סגר, אז זה הכל ממש מבלבל, אבל עכשיו לא בדיוק הרגשנו איזה שהם מגבלות, אני מניחה שעכשיו זה כבר יהיה הרבה יותר רציני. בכל פינה בגינה הציבורית ליד וגם בחוף ראינו מבלים רבים שלא חששו מפיקוח כפי שהיה מאז החל הסגר הנוכחי. שום פיקוח, וגם אם יש... עובר וממשיך. הם לא עושים כלום, ומפוצץ באנשים. אני פה 6:30, לסאנרייז, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, תפילין, בום. אין סגר מבחינת. אין סגר, איזה סגר? במסעדה של ענת ביטון ביפו מזדרזים לרוקן את הסירים לקראת המשלוחים האחרונים לפני סגירה. ממחר יהיה כנראה קשה להוציא אוכל גם בטייקווי. במקרה של ענת, גם משלוחים לא יעזרו בגלל מיקום המסעדה שלה בלב אזור מסחרי. ברגע שסגרו את המסחר ופשוט הגבילו אותם, צמצמו את כל מקומות העבודה, אז אנחנו כבר לא יכולים לעבוד, כי אין לנו בשביל מי לעשות את המשלוחים. רוב הבניינים כאן והמקומות זה אזור תעשייה של עובדים, ואנחנו ככה באמת מתנהלים ועובדים איתם. אבל כרגע, ברגע שהסגר המלא נכנס לתוקף, אנחנו מושבתים מבחינת עבודה. ברשתות השיווק נרשמה תנועה ערה במהלך היומיים האחרונים, אבל הידיעה כי הממשלה החליטה להדק את ההגבלות עד לסגר מלא לא עשתה רושם על הלקוחות שכבר עשו את שיעורי הבית שלהם בהיערכות לישיבה ארוכה בבית. אני מתרגל אבל די רגיל. למה? כי זה יהיה פתוח גם בזמן הסגר. עוברים? עוברים מזון? לא. לא? זה לא סגר וזה? אתם לא בלחץ? לא. כמו כן עלתה דרישה לחסן את עובדי הענף שנמצאים במגע עם הלקוחות ביום-יום. איתן יוחננוב, הבעלים של רשת יוחננוב, שלח מכתב למשרד הבריאות לנוכח התפרצות המוטציה והחשש מפגיעה אסטרטגית בענף כולו במקרה של הדבקה. צריך להבין שאנחנו כבר שנה באירוע הזה ואנחנו חווים את זה. יש פה ושם מקרים ואנחנו לכן חוששים שמקרה, לא יודע מה, עם המוטציה הזאת שישבית אותנו. העניין הזה של חיסונים לקופיות ובכלל לכל עובדי ענף המזון הוא קריטי וחשוב להספקה, ליציבות האספקת מזון. תלמידי בתי הספר חוזרים שוב למתכונת הלמידה בזום והביקוש שוב לטאבלטים ומחשבים עולה. ביומיים האחרונים באמת יש גידול של כ-30% במחירות מוצרי החשמל. בו גם למלא את השעות המתות בבית. שמעתי שיש סגר, יש גם מאומתים בכיתה של הילדים שלי. אז רציתי שיהיה להם כיף, לך תדע כמה זמן יהיו תקועים בבית עכשיו. אוקיי, אז? שתי כיסאות גיימינג. אבל על פי ההיערכות של המשטרה לסגר, נראה שמחר כאן כבר יהיה די ריק. אני מקווה שזה יהיה הסגר האחרון ושכולם יתחסנו ושנוכל כבר לטוס על וי. כאילו אני רוצה להמשיך את התוכניות, אבל הצרות שלי קטנות לעומת מה שקורה עכשיו.